עם ספורטאים מהעולם, חשוב מאוד להעביר את המסר הזה לדור הצעיר, אפשר להגיע להישגים בספורט גם בלי סמים של ספורט. אנחנו עדיין עם 391 הספורטאים של ברזיל, ואפשר לראות כבר ברקע את הנבחרת הבאה, שוב נבחרת ענק, בריטניה, 560 ספורטאים, דייוויד קייט הוא ראש המשלחת, נושא הדגל, וראש המשלחת הוא דייוויד פינק. בין הצועדים במשלחת הבריטית יהיה בובי צ'רלטון, שמצטרף כמובן כצועד אורח, הכדורגלן הגדול, מבקר כאן בארץ, המאמן הגדול. סר בובי צ'רלטון, לא? סר בובי צ'רלטון, בוודאי, סר בובי צ'רלטון. והנה כבר הנבחרת הבריטית כאן באצטדיון, שוב הקהילה עם יכולות שמביאה לכאן הרבה מאוד ספורטאים, ביניהם לעתים גם ספורטאים מובילים, נבחרת כדורגל, קבוצת כדורגל לא רעה, ויש לא מעט כאלה שמציעים לאנשי הכדורגל שלנו לבוא ולראות את השחקנים האלה משחקים, כי אפשר, בדיוק, כי אפשר למצוא כאן חומרים לא רעים בכלל. הודעת חסות קצרה ואנחנו ממשיכים. המכבייה בחסות מירס, חברת הסלולר והווקי טוקי הרשמית של המכבייה ה-18, מאחלת לכל משתתפיה הצלחה. טוטו ווינר, המקדמת את הספורט בישראל. מכבי שירותי בריאות, המעניקה שירותי רפואה מתקדמים ומגוון אפשרויות בחירה של רופאים, מכונים ובתי חולים. אל על, המובילה הרשמית של משתתפי המכבייה לישראל. איש העסקים עמי סגי מאחל הצלחה לכל הספורטאים. הרץ, ליסינג תפעולי והשכרות רכב בארץ ובעולם. הרץ. שופרסל, המגישה פירות וירקות טריים, ללא חריגות של שאריות חומרי הדברה. כן, משלחת ברזיל יצרה כאן סוג מסוים של פקק, היא פשוט נעמדה כאן מול היציע ופרצה בשירה אל מול יציע הכבוד, הם שמחים והם נראים... הקרנבל של ברזיל. קרנבל, בדיוק, פסוק קרנבל קטן כאן, תוצרת יהודית ברזילאית. ועכשיו הנבחרת הבריטית מתקדמת לעבר מה שנקרא יציע הכבוד. הבריטים מול יציע הכבוד, 560 כאמור, באו, וגם הם ככה נכנסים לאווירה, תראה, אתה הולך אחרי ברזיל, אתה לא יכול שלא להידבק בשמחה. גם הבריטים המאופקים יודעים לשמוח. זה בריטים מאופקים, תגיד, זה בריטים מאופקים? הנבחרת שתיכנס אחריה, היא נבחרת קטנטנה, גיאורגיה, תכף נדבר עליה. הפקקים נוצרים מזה שהרבה מאוד מהספורטאים פשוט נעמדים מול יציע הכבוד ונכנסים בסוג של דו שיח עם המצלמות ועם כל מה שיש עם הצופים שנמצאים ביציע. סביר להניח גם שהרבה מבני משפחותיהם יושבים פה ביציע, זה כבר הזדמנות לכל המשפחה לבוא לפה. איזה שאלה, קייטנה, אמרנו, קייטנה, קייטנה היהודית הגדולה מכולן. מה עושים בקיץ? הולכים, מביאים את המשפחה לקייטנה, למה לא? אמרנו גיאורגיה, 8 ספורטאים, 4.5 מיליון תושבים כיום, 15,000 יהודים חיים בגיאורגיה. אגב, קהילה עתיקה, ותיקה, עם קשר עדות לישראל, תמיד היה, כבר החל משנות ה-70, עלייה מסיבית. יד אחריה כבר ראינו גם את גואטמלה, אנחנו עם גרמניה כבר בתמונה, אבל גואטמלה נכנסה עם 11 ספורטאים, 1,200 יהודים בגואטמלה. הנה גרמניה, אם כן, מעל 80 ספורטאים. ביאט סימונסון, היא נושא את הדגל, ראש המשלחת הוא גדעון אוסטרר. כאמור, 180 ספורטאים במשלחת הגרמנית, מהקהילה היהודית הגדולה והחזקה והכל כך סובלת ששילמה את המחיר הכל כך קשה הזה בשואה. חלק עצום מהקהילה הזאת נחת כמובן בשואה. יש כאן הגירה יהודית לגרמניה, למרות לא מעט גילויי אנטישמיות גם שם. גם דנמרק, אתם רואים עכשיו בתמונה עם 11 ספורטאים, נמצאת כבר באצטדיון. העם הדני זכה לתואר חסידי אומות העולם על העזרה שלו, לא השלטונות, העם הדני, על העזרה שלו בתקופת השואה ליהודים.
דנמרק היא אחת המדינות היחידות שהשתתפה בכל המכביות, אחת מחמש מדינות, 11 ספורטאים כאמור במשלחת הזאת של דנמרק, וביד אחריה משלחת ענק מדרום אפריקה, 215 ספורטאים עם סיפור מרגש של נושא דגל בשם שרין שפירו. היא הייתה שחיינית צעירה, מבטיחה ברמה, עם סיכויים גדולים להצליח, אז תאונה עם סירת מרוץ, נפצעה קשה, עברה 17 ניפוחים, הנה דרום אפריקה עכשיו בתמונה, ב-2008, שימו לב, ייצגה את דרום אפריקה באולימפיאדת הנכים בבייג'ין, שם זכתה במדליית זהב באולימפיאדת הנכים. ראש המשלחת האמריקנית נמצא עכשיו עם לורה קורנפלד, ולורה, אנחנו איתך. אורי, אני נמצאת פה עם ראש משלחת ארצות הברית, קוראים לו ג'ף שולמן. ג'ף, thanks for joining us. Thank you very much. It's great to be here. What a night. I understand that you were in the 1997 Maccabi Games, weren't you? I played in the 1997 in the sport of ice hockey in Matula, right up the northern border, and had a great experience. So glad to be back. And you won a silver medal at that competition, didn't you? I won a silver medal. My girlfriend at the time came with me. We got engaged at Mount Scopus, and here we are back again. So you went home with a lot more than a medal. Tell me, in 2001 you came back and you participated again? I did, actually. I was living here in Israel. I came back and my wife and I lived in Israel for the year, and so we were still here during the summer when the games happened, and I was involved then and I stayed involved in the organization. I just love being in Israel. I love being part of Maccabi. One last question, Jeff. You didn't come back in 2005, I understand. Why was that? Well, actually, we had a little baby. Our four-year-old, who's standing up right up somewhere over there, was born right the same week as the opening ceremony. So that was, I thought, a pretty good excuse. ג'ף שולמן, ראש משלחת ארצות הברית, thanks so much. Thank you. אורי, חזרה עליך. תודה, תודה, לורה. ג'ף שולמן, ראש המשלחת ש... מסיפורי המכביה, אתה יודע, היה כאן במכביה, פגש את אשתו, הוא נהדר, רק כי נולד לו בן ב-2005, זכה במדליות, חוזר ובא, הולך. סיפורו של ספורטאי יהודי, ספורטאי מכביות קלאסי. בינתיים גרמניה עוברת את יציע הכבוד, גם דרום אפריקה מיד אחריה. ואתה יודע אורי, כשאני מסתכל לי פה ואני מביט על המשלחות ועל הספורטאים, המון המון ספורטאים מאוד מאוד צעירים. נכון. וזה משהו מאוד משמח, הם דווקא פונים לדור הצעיר יותר, אולי ממנו גם יצמחו הספורטאים היהודים, ספורטאי העתיד של העם היהודי. אני גם זוכר את עצמי בתור אתלט צעיר, עבורי המכבייה הייתה אירוע מאוד משמעותי, נדבר על זה אחר כך. כן, אנחנו רק נאמר ש75,000 יהודים חיים בדרום אפריקה, אגב רובם הם יוצאי הרפובליקות הבלטיות במזרח אירופה שבאו לשם, חלק גדול מהם ליטאים דרך אגב, זאת הנבחרת הגדולה הזאת של דרום אפריקה. הולנד כבר נמצאת כאן, גם הודו נכנסה עם משלחת מאוד מעניינת אגב ההודית. יש בה נבחרת קריקט ממומבאי שלא הייתה יכולה להיכנס להגיע לכאן ממניעים כלכליים, ויהודי לוס אנג'לס פשוט שלחו כסף והביאו את המשלחת ההודית הזאת לכאן לאצטדיון. גם הולנד כבר באצטדיון, גם הונגריה עם 33 ספורטאים שאתם יכולים לראות עכשיו. בואו נצא להודעת חסות קצרה ואחר כך נמשיך. המכבייה בחסות טוטו ווינר, המקדמת את הספורט בישראל. אל על, המובילה הרשמית של משתתפי המכבייה לישראל. התוכנית בחסות המשרד להגנת הסביבה. הולכים על חוף נקי, זאת הארץ שלנו. בחסות שרוקי, מותג אופנה בינלאומי. שופרסל, המגישה פירות וירקות טריים, ללא חריגות של שאריות חומרי הדברה. הרץ, ליסינג תפעולי והשכרות רכב בארץ ובעולם. הרץ. מכבי שירותי בריאות, המעניקה שירותי רפואה מתקדמים ומגוון אפשרויות בחירה של רופאים, מכונים ובתי חולים. הנה האצטדיון שהולך ומתמלא במשתתפי המכבייה. ודיברת אורי על המשלחת מהודו, המשלחת הקריקט, אז אנחנו לא מכירים כל כך את הענף הזה, אבל בכל... באוסטרליה ובהודו ובכלל במדינות חבר עמים הבריטי זה ספורט ענק. חזק מאוד מאוד, גם בבריטניה אגב. כמו שאנחנו אוהבים כדורגל, הקריקט חזק באותה מידה. כן, אנחנו כבר רואים משלחות ככה שמגיעות בהמשך, אבל הן עוד רחוקות מאזור תא הכבוד. ההודים עוברים עכשיו את תא הכבוד, אחריהם ההולנדים. להולנדים 73 ספורטאים כאן. 30,000 יהודים אגב חיים בהולנד, סליחה. הונגריה עם 33 ספורטאים.
יש להם פה שחקנית ישראלית הונגריה בשחמט.